נשמע מותק. שלום עשית לכולם. איתי בתוכנת צילום החדשה? מה? עשית עם התוכנת צילום החדשה? כן, כן, העובדת. טוב, יאללה, אז תדבר בזמן שאנחנו חושבים ספיד. טוב, נו. נדבר על סדרה חדשה. נו, זו סדרה חדשה. נו, תדבר עכשיו בינתיים. מה להגיד? טוב, אני אדבר, אפילו שאני לא אצלם. טוב, תקשיב. שלום לכולם. אנחנו התחלנו סדרת סורווייבל חדשה מגניבה, מלא השקעה. אנחנו פשוט מגניבים, כפרות עלינו, טוב, יאללה. אז אנחנו התחלנו סדרה חדשה, אני מקווה שתענו. יש לך משהו להוסיף? קראפטים. יובל? אני מכין קראפטים. שיהיה לך בכיף. תביא לי אותי, אני גם צריך. אני אביא לך. תביא לי. איפה אתה? אני מאחוריך. איפה? אתה מאחורי? יאללה. מה אתה צריך? מה? כלום. למה אתה מחזיק? פיקקס, חד, וואו, פיק. בשבילך, חרב, בשבילי. גרזנים בשבילי. מה אתה הייתי להכין חרב? קח את הפיקקס. לא, אני לוקח את הפיקקס, סליחה. אתה לוקח את הגרזן, אני הולך לחצוב עצים. אז תביא לי את כל העצים. קח. תביא לי את הפיקקס. נתתי לך. יאללה ביי. יש, השגתי. מה השגת? השגתי, נו, נכון יש את המשימות? כן. לא, נכון יש את לעבור שלבים כאלה? נו. מה בשלב? בשלב של לזכות עצים. יש. וואי, מי לא עשה את זה? אני יודע, אבל די, זה טיפה. חוצב ליסטון, ללי. רק סתם, לא להיכנס למאורה. מה? רק סתם, לא להיכנס למאורה. אני לא במאורה. אז בינתיים בוא תספר לנו קצת על הסדרה. נו. אז טוב, תקשיבו, אז בסדרה יהיה מלא דברים כיפים, עכשיו אנחנו רק מתחילים. טל, איפה אתה? אם אתם רואים, תכתבו לנו בתגובות מה לשפר, מה לא לשפר, אני קוראת עצמי. מה לשפר, מה לא לשפר, מה טוב, מה רע, תכתבו לנו, אל תתביישו. לא להתבייש. לא להתבייש. ילדונת. מה? איפה אתה? פה. במאורה? אני רואה אותך. יש לך רעב? לא. תביא לי חרב. מה? יש לך חרב? לא. תכין. אז נכין. אוי! זה הפטעות! איך לוקחים את כל העצים מיד? תביא לי את החרב. איך לוקחים את כל העצים מיד? מה? מה? איך לוקחים את כל העצים מיד? אתה לוחץ על הכפתור... לא משנה, תיקח את כולם... אתה לוחץ על הכפתור הימני. השמאלי. לא! אתה לוחץ על הכפתור, נכון? יש כפתור משמאל? כפתור משמאל? הרייש הזאת? עם החץ. הכי שמאלה במקלדת עם החץ. טוב, חוץ לזה?
ואתה לוחץ על איך שלוקחים. באותו זמן. לא עובד. תעשה מהר. יש לי מלא קרוטונים. טוב. יאללה. כמה עצים. לקחת? לא. הצלחת? לא חשוב. בקיצור, אני מכין לנו עצים. חרבות. אתה לא רואה אותי. הבאתי לך חרב. ראיתי. עונת לילה. יופי. טוב, יאללה. בוא נעוף מכאן. לאן? מה? לאן? משם, בוא. בוא נכין בית. איפה מה? אתה? בוא נכין בית. נו, בוא. מה? שם נכין בית. כמה? אוקיי, אני הולך אחריך. לא. וואי, זה אחלה מקום לווילג'. פשוט לבד לא נותן כלום. כאן, מה נעשה? כאן הבית שלנו. יא, בוא נכין. יש לך קרוטונים, עצים, משהו? יש לך עצים? לא, אל תביא לי. אז גם אתה צריך לבנות. יש לך קרוטונים? כן, יש לי מלא. בוא נתחיל. בית. אני זה שהסקתי את כל העצים ואתה לא עושה כלום. מה? אספתי את הכל. כלומר, אני הסקתי את הכל. שקרן. תגידו מי אסף את הכל, הוא או אני? הם לא- הופה. הם לא ראו כמה הסקת. מה? יש לי מלא סטאקים, יש לי... בוא נראה כמה יש לי סטאק סטאק ו-49. מלא סטאקים. טוב, היה לי משהו. סטאקים, לא סטאק. יאללה טל, תעזור להמשיך. תסתכל איפה אני, תסתכל מה עשיתי, עיצוב חדש לבית. יאללה, פשוט תבנה. יש כאן סקלטון שאני שונא. אז תביא לי, אני אלחם בו. תמשיך לבנות את הבית. וואלה, אני ממשיך. יש כל הקבוצות. וואלה, סתם בניתי את הבית הזה? מה? סתם בניתי את הדבר הזה? לא, לא סתם. פשוט אני אמשיך אותו. טוב, אני לוקח... טוב, אני מביא לך. מה אתה עושה? קוראת? מה? קוראת את הקרוטונים. סתם בנית את הדבר הזה. כן, סתם. לא סתם, בשביל כלום. מה? זה מניאק. לא את זה תהרוס. סתם יותר עבודה, אה? מה שתגיד. הנה, אבא סיים את האימון. נו, ואז? זה טוב. ככה. זה יהיה הגובה. אוקיי, לא, נגמר לי הקרוטונים. תקבל דמק. מה?
נגמר לי הקרוטונים. תלך לחטוף, כי אני צריך חצי מהקרוטונים. נגמר לי הקרוטונים. אז תלך לחטוף עצים. אני לא אביא לך כי בא לי שישאר לנו. כי אז יהיה לנו תביא עדיין. לי גרזן. לא כל דבר צריך גרזן. הנה, קח מקלות ותכין. יש לך קרוטונים? קח 3 קרוטונים וקח שתי מקלות. רגע, תביא לי 3 קרוטונים. הבאתי לך 3 קרוטונים ו6 מקלות. ו2 מקלות. מה? למה אתה לוקח את זה? מה לא לוקח את זה? הנה עכשיו הבאתי לך. קח את זה, קח. חכה. בטעות לחצתי על משהו לא נכון. הנה. הבאתי לך 3 קרוטונים, נכון? לא. זהו. אוי נו. למה? תיקח את זה שאני מבין, טוב? טוב. נכון? כן. עכשיו 2. יש לך 3 קרוטונים, נכון? לא. מה? לא, אבל אין לי... הבאתי לך. טוב, יאללה, אנחנו 3. תביא. יאללה. יש תינוקת. 1, 2, 3. כן. הלכתי. חשבתי לך קצין. תביא, איפה יש לך קרפטין? כן, אני אשים את הקרפטין. בדרך גם, הנה, שמתי את הקרפטין. בדרך גם תצוד אוכל. בדרך. טלי, יש לי שיטה. מה? יש לי יש משהו. לי את זה. רגע, בוא. מה? יובל, בוא. לאן? יובל. כך. מה? יש לי גרזן. תביא. הבאתי לך. הנה. כלומר, איפה? איפה? מה הבאתי לך? הנה, אני רואה. יופי. גרזן משומש אז שאתה מעצבן. לא עיוור. אז... יאללה, ביי. טוב, בוא נשעמם אותם. אני בטוח שנשעמם אותם כשאנחנו בשקט. אבל? מה? זה משעמם אותם כשאנחנו בשקט. אז תהרוג בוא מפלצת. נדבר על משהו. בוא נדבר על משהו. משעמם אותם. אז מתי נלך נו, למסע? גם אני צריך לחצוב עצים. מי היה מאמין? גם אני צריך לחצוב עצים. זהו, נגמר לי כל הקרוטונים. אתה יודע, כל הפרק הראשון זה לחצוב עצים. טוב, ולהכין בית. גם. אני הולך קצת. טוב, יאללה. בגלל שאתה הולך לצאת מלא עצים, תכין, אני בינתיים רואה קצת חיות. יש כאן מנהרה קטנה ליד הבית. כן. די גדולה. טוב, יש לך סטון? לא. כן. מלא? 26. מה? 26. יש לך עדיין פיקקס? כן. תביא לי. ותביא לי את כל סטון. איפה זה? הנה. חכה. תביא לי שנייה את הביצה. תביא לי שנייה את הביצה. תביא לי גם את הביצה. תביא. נצטרך אותה. לא! למה לא? באתי לזרוק עליך את הביצה. זרקת. טוב, יאללה. לא, זרקתי, אבל זה לא פגע בך. לא, זה פגע. פגע? כן. אחלה. זה ירד לך קצת דמג'? מה? זה ירד לך קצת דמג'? כן.
אז זה טוב, זה חזק. אז יאללה, מה אני חייב לאכול. והנה הזריחה שלנו. אתה איש! לא יאמן! מה? אתה איש. אבל נראה שאני לא יכול ללכת. מה אני חייב לאכול? אוקיי. הנה, צ'יקן. לא, היא בורחת. יש, תפסתי אותה. יש, לא קיבלתי מזה מחלת זומבים. ממה? זה צ'יקן. טובי, אני חייב לך למצוא אוכל. חייב למצוא. אוכל. ארנב מביא אוכל? ארנב? לא. לא. אוי. תקעת אותי טל. חכה שנייה, אני צריך לעשות משהו. איך נכנסים לדבר הזה? לא. איך נכנסים לדבר הזה שאתה כזה... לא לצאת. מה לא לצאת? לא קשור. יצאת? לא, איך יוצאים מהצ'אט? מה המשך? מהצ'אט, איך יוצאים? תלחץ על הכפתור הכי למעלה. יש כמה כפתורים למעלה. הכי למעלה, הכי גדול. הכי גדול? לא במקלדת. טל. מה? לא במקלדת. אז במה? במיינקראפט. מה, מיינקראפט? מה? מה איך יוצאים? ממה איך יוצאים? איך יוצאים מהצ'אט? מהצ'אט? כן. תלחץ על א'. סוף כל סוף. א'. מה? א' זה לא עושה כלום. איך יוצאים? לא איך נכנסים. תלחץ על א'. אני לוחץ על א'. עוד פעם. א'. תהיה על עברית, תהיה על אנגלית. אני על עברית. תהיה על אנגלית. מקודם הייתי על אנגלית. לא, תלחץ על אנטר. על אנטר? מה זה אנטר? נכון, לא על א', ככה נכנסים. אז זה עם החץ לכיוון שמאל. זה עם החץ לכיוון שמאל? חץ כזה שעולה למעלה. מתחת לשתי קווים והקו האלכסון. תחת שתי קווים והקו האלכסון. זה? זה שכתוב עליו הכל? מה? אז זה ה-A הזאת עם השין? לא. אז מה? נכון, יש A ושין? כן. אז תלך הכי ימינה בשורה הזאת. לא יוצא לי. זה לא יוצא לי. לא, תלך A ושין. לחצתי. תלחץ על אחר כך תלך לדלת. הוא פשוט תרד למטה ותעזור לי. מה? אבל לא יכולה באמצע סרטון. אתה יכול. רד A, יש את שין, נכון? מה? נכון, יש שין? אבל אני לחץ על הנקודות, על
אני לוחץ על הנקודה הזאת. לא על הנקודה הזאתי. לא, פשוט אל תלחץ על מה שאני אומר לך עד שאני אגיד לך ללחוץ, אוקיי? מה? רק תיגע במה שאני אומר לך. לא, רק תיגע, אל תלחץ. לא, יש A ו-ש, טוב. אחר כך תיגע בדלת, בדלת, אני נוגע. אחר כך בגימל, בגימל, אחר כך בכף, נוגע. בעין, נוגע. ביוד, נוגע. חטא, חטא. חטא, חטא נוגע. למד, למד. כף סופית, כף סופית. פ' סופית, פ' סופית. על הקווים האלה שליד הפ' סופית, כן. ואחר כך לכפתור עוד אחד הצידה, כן. עליו תלחץ. וואלה, עד שאתה אומר לי את זה. כמה זמן עבר עד שהצלחתי. מיליון שנה. אוקיי, צופים, סליחה על העיכוב. אבל איך נכנסים לדבר הזה שאתה יכול לשנות בך דברים? אתה שמה? יכול לשנות בך ראייה, אתה יכול לשנות את אתה הדברים לוחץ האלה. על הכפתור הכי למעלה, השמאלי. הכי שמאלי, הכי למעלה. לא, זה לא עובד לי. אז הכפתור אחד לפני הכי למעלה, הכי שמאלי. הנה נכנסתי, ככה. לא. אני אכניס לי עברית. מה? אני אעשה את זה על עברית, את המיינקראפט שלי. לא, אל תעשה. טוב, אני לא עושה. אני לא חושבת לבדוק לי ראייה. טוב, לא חשוב. לא חשוב, אני לא אמצא את זה בחיים אם אתה לא נותן לי לעשות על עברית. טוב, יאללה, בוא נשחק, וואו, עוד מעט לילה. כמה זמן אנחנו מצלמים? הרבה. מה? טוב, זרקתי את החרצון. בגלל העיכוב הזה, תחתוך את זה. כשאנחנו מעלים, תחתוך את זה. וואו, אני רואה כאן מלא זומבים. טוב, לא זומבים, לא ניתן פלאש. טוב, מה אתה עושה בינתיים? מה עשית כל הזמן הזה? יובל? מה? מה עשית כל הזמן הזה? דיברתי איתך? מה עשית בזמן שדיברת איתי? כלום. מה? כלום. שהממנו. וואלה, אני לא יכול לרוץ. יש לי רק סטייק אחד. תאכל אותו. לא, כאילו, ברעב. אוקיי. פולקי אחד. רעב אחד. מה חייב אחד? אתה לא מתקשר לי. ניצה, הנה, ניצה תרנגולת. אבל זה לא זרם, צריך שתמצא אותי, אני עושה כבר סיבובים. אבל זה כמו הכיוון של הבית. איפה אתה? רגע, אני חייב לאכול תורם של פלאש. לאכול תורם של פלאש. יש! לא קיבלתי מהרון של פלאש את המחלה. יובל, מה? לא קיבלתי מהרון של פלאש מחלה. יפה. לך הביתה. יש. אני מחפש אותו. כמו שאני עושה. בוא הביתה. אני מחפש. זה איפה אני. זה השיגוע. הנה, מצאתי פה. מה, בנית אותה? כן. מתי מצאת אצלי ג'ולגן? אני, לבד. לא, זה לא עושה ג'ולגן. הנה אתה. מה יכול קורה? לרוץ. אידי באתי. תמשיך לבנות אותו. נגלת מה זה? מה? אני גם בטירוף. אני לא אוכל. אל תרביץ לי, גם אני רעב. להחליש? זה דבר עכשיו אבל? מה? לא, אוכל. יובל, אני רעב. תביא לי עוד אוכל. חכה.
אל תרביץ לי! אל תרביץ לי! לא יכולתי לך, אבא. לא? אבא? רציתי לראות מה התוכניות, אמרתי לך שמתי להיות תצליחה לכל המקום. טל! אני לא רואה את זה אף פעם רוצה שנמצא שלושה ביחד, יכול להיות קצת תוכלי להגיע בכוח. טל! מצד שני, לא הייתי אני, הוא לא דיבר אליי, אתה תביא לי אוכל. אין לי אוכל! מה אתה אומר לי את זה? כן, עכשיו. אז מה שחשבתי, תראה, זו שאלה יותר ברמה שאנחנו יכולים עכשיו לעשות פעולה. אני חושב לא עקרונית, יהודי בציה אתה יכול להציג בלעדה, לא חשוב על האדם קליפורניה, אתה יודע מה לעשות. אם לא דבר, אני אגיד את זה, הנה, איפה מתחיל להחשיב? יאללה. אחרי הלילה הזה נעשה נפסיק. אבל, מה? מה? זה לא פגע אותך? מה? לא רציתי איתה, זה לא פגע אותך? לא. טוב יאללה, אחרי הלילה הזה נפסיק את הפרק. לקטוע על הלקוחות ולראות מהדברים, אני מרגיש שאתה להיות לי כדורים של הלקוחות עבודה מילה שנתיים. להפך, חשוב לי יש עכשיו יותר מזה. טוב, אני אעשה לו מחיקה, שנוכל להכין לחם. טוב יאללה. אני עומד למות. טוב, אני מתאבד. תיקח לי כל הדברים ותשים את אני לא רואה אותך! תתאבד. תתאבד. טוב, אני מתאבד. מה? לא, אני מהדברים. נו? אני זורקת כל הדברים. לא, זה אני יכול... תערב אותי. תלו יתאבד. נולדתי בתוך המים. נדיר. הנה אתה. טוב, אל תיגע לי בדברים. אני ליד הבית. הנה, אני רואה את הבית. אל תיגע לי בדברים. באתי. היי יובל. היי. איפה את מרושי? לקחת לי אותה? לא. סתם הנה, קח. דבר אליי. בילי. כל הזמן. שלי. ברור? היה לי מלא מחר. הבאת לי את החרב שלך. יאללה. הבאת לי את החרב שלך. לא נורא. זוז. תראה. זוז מפה. אני אעשה את האוכל. לך תביא. אני הולך להביא אוכל מתרנגולות, וואו, יש כאן מלא. יש כאן כמה בינתיים. איזה מזל, אבל אין לי קרפטין. מה? אין לי קרפטין. וואו. הנה, יש כאן סקלטון. אני רואה כאן סקלטון ומלא תרנגולות. אבל שמע, אתה רוצה לעשות הסיטואציה הזאת, אתה יודע, אני מאוד מאמין, לחשוב בדיוק את הדברים. תראה, קראתי את הסקלטון. רק סקלטון? אבל חשוב שנצליח ניתן מורים כמה שיותר לפחות. יש כאן מלא תרנגולות. זה טוב. טוב, טל, אפשר להפסיק את זה בינתיים? לא, אמרתי אחרי הלילה. שהיה זריחה תעצור. שהיה זריחה. מה? תוציא, מה? שיהיה זריחה. שיהיה זריחה.
מה לגבי הקוריאנים מחר, מה מתוכנן, מה שכמה כסף נדל"ן, החברה, כזה של סתם? יש לי מלא תרנגולות, אני לא מאמין. יש לי 9 עוף. יש כאן גם חזירים. אבל? מה? יש כאן גם חזירים. אני לא אהרוג אותם, הם שם בפסגה. הנה, אני הולך הביתה. אני צריך להמשיך את הבית, הוא לא כל כך בדוק. הבית גדול, אבל... טוב, בזמן שלא נצלם אחרי הסרטון הזה, נמשיך את הבית כדי שלא יהיה לנו משעמם. טוב, כן. בואו נמשיך קצת. יכול להקים קיצר, אני רואה שאתם ככה... טוב. תעצור שנחצור עצים. תעצור שנחשוב מה נעשה עכשיו. שמה? תעצור בינתיים את הסרטון, לא למחוק, אבל תעצור שנשים כמה חומרים שנצטרך שלא נשעמם אותם. למה לעצור? לא רק כאלה, בזמן שנחטוף, תעצור את הסרטון. אבל לא עכשיו. ויש לך ספון? כן, יש לי 15. 15 זה מספיק, תביא 9. אני אשאל אותך, עם פיטר, יש לכם לכל זמנים של עבודה, של התקדמות, כאילו קבעתם וואנסה נכון אצלו מה קורה הלאה? יאללה. שמתי פרנס. מה? שמתי פרנס, ועכשיו אני צריך לאכול משהו טוב, אני אוכל את הצ'יפנים שלי. טוב, כי רציתי לאכול אותם מבושלים. וואי, אתה אוכל. טוב, עכשיו אני אחכה שהרוטם שלי. אל תרביצו. אני אחכה שהרוטם שלי. אני מה זה רוצה כבר להרביץ לך? די. טוב, נקווה שנהנתם. היי, מה? עד לשקיעה, עד לזריחה. אתה יודע כמה זמן אנחנו מצלמים? 5, 4, 3, 2, 1. נגמר לי הרוטם. מה? נגמר לי הרוטם. יאללה. תעצור את הסרטון. לא לעצור, תפסיק. תפסיק? אז רגע, מה נעשה את זה? תהיה על F5, תהיה על F5. אוקיי. תהיה על F5. גם אני אהיה על זה. איך עושים שאת על F5? תלחץ F5. איך? טוב, לא חשוב, אתה צריך להיות ב-F5. טוב, נו. תלם את שנינו. בוא נעזיק את זה ככה. רגע, תחת על שיפ. תפסיק. תשים את הטוסיק הזה. מה? תחת על הטוסיק הזה. איך עושים את הטוסיק הזה? שיפ. הנה. איך? תלחץ על החץ, איפה ש... חץ? תלחץ על החץ. החץ למעלה? לא מבין. איזה חץ? על החץ, נכון? יש כזה חץ של למעלה? נכון, יש כפתור הכי שמאלי בצד? הכי שמאלי בצד. הכי למטה. זה? לא זה, אבל אחד מעל זה. הנה. רגע. עכשיו תעשה את השוואת את המון מולי. המון מולי לידי, שיצא לנו את 5. מול הזריחה, מול החיזוק. שם. בוא אחריי. בוא לכאן לידי. בוא לידי. אני כאן. אני יודע. בוא לידי. נעשה צילום. תהיה ממש לידי. לא, לכיוון הזריחה.
לכיוון הירח. ב-F5 הם יראו את עצמך. אני בוא, בוא לידי. איך הופכים להיות שאתה F5? לא משנה, אוקיי? ביי!